היי, לי קוראים טלי. הכל התחיל אי שם בשנת 2011, איפשהו בכרמיאל הרחוקה. שם בעצם הכרתי את רותם. מהר מאוד נהפכנו להיות חברות טובות. היינו הולכות לעשות ארוחות שחיתות בגרג, היינו הולכות לספרייה, מבלות שם, פותרות אינטגרלים, היינו הולכות לשעות ייעוץ עם אלכס גולדווארד ואילן נפטר, היינו עושות ישיבות פרלמנט בכיכר תחריר במרכז המכללה, ואפילו עושות מסעות עד למעונות. בקיצור, הכל היה מושלם. עד ש... היי, אני עומרי, ואני חייב לספר לכם משהו. בטבע הפירי של כרמיאל נורא קשה לשרוד. אבל אני תמיד ידעתי שבשביל לשרוד צריכים לחבור לכרישים. הייתה שמועה על אגדה מהלכת. קראו לה נערת החידות מטירה או חיפה? אני כבר לא זוכר. הקלסרים שלה היו עוברים מדור לדור, והתמזל מזלי ויצא לי לראות את אחד הקלסרים האלה. וכשראיתי את הכתב הנפלא, הבנתי שאותה אני חייב לפגוש, את האגדה הזאת. מה לא הבנת, יא אידיוט? תגידי, דוקטור, מה? אז השמועה באמת נכונה? איזה שמועה? איזה שמועה? שרותם קלסרים באמת קיימת? ברור שרותם קלסרים קיימת. אבל בשביל לראות אותה, אתה חייב לדעת את הריקוד. דוקטור, איזה ריקוד? את הריקוד השוקו. אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. הוא מצחצח נעליו, מסרק שערו והולך עם מקל ומגבר. בוקר רוח קלה והנה בית ירוק, דלת אדומה, גלינג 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 בפעמון. היי, מה זה? זה אפילו לא השיר הזה. וואלה, אז מה בעצם השיר הנכון? חביבי תל אביב, תסתכל כמה לירדים מסביב, עושים לי היי היי בלילה וואי וואי, וסחטן על תל אביב. תל אביב יא חביבי תל אביב, תסתכל כמה לירדים מסביב, עושים לי היי היי בלילה וואי, וסחטן על תל אביב. עולה לי, עולה לי, עולה ולא יורד לי. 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 ולא יורד לי, ולא יורד לי. ולא יורד לי. היינו הולכות לגרג ביחד, לאכול ארוחות שחיתות, היינו... היי, אני עומרי, ואני חייב לספר לכם משהו. בטבע הפירי של כרמיאל אני לא זוכר כלום. רגע, מה את עושה?